מסטיה. יומיים באזור מסטיה. בלב האזור הגבוה, כשמצפון לכפר, הר אושבה בגובה 4,700 מטר, וממש מעלינו ההר מסטיה. הגבול מצפון עם רוסיה הינו רכז הרי הקווקז הגבוה ביותר, ומסטיה ריכוז כפרים הגדול באזור. השכמה מוקדמת. צופים בזריחה ממרפסת החדר הפונה מזרחה. מזכיר קצת את פון היל שבנפל. אלא שבפון היל זריחת השמש מדליקה את שבע פסגות ההימלאיה, וכאן נדלקים ראשי מגדלי השמירה המאפיינים את האזור. האור המיוחד מזמין אותנו, את שמוליק מינוב ואותי, כל אחד לחוד ומבלי שנדברנו בינינו, לסיור צילום מוקדם בעיירה המתעוררת. קודם מכה בנו ריח הלחם המקומי, הדומה לפיתה גדולה הנאפה בתנור טבון במאפייה הסמוכה. ג'ורג'יה. אחר כך, בסמטה הצרה, אנו נתקלים באישה לא צעירה, נושאת מיכל חלב שזה עתה נחלב ידנית מהפרה שבחצר. מסעית עתיקה מניעה ברעש ואוספת פועלים צעירים בדרכם לעבודה. רעש המנוע לא מצליח להשתיק את רחש זרימת הנהר העובר במרכז מסטיה. חגיגה לצלמים. כל בית וכמעט כל סמטה שווים צילום. אני יורה במצלמה בממוצע כל שתי דקות, עד לקצה העיירה, מזרחה. משם נכנס הנהר לעיירה, ושם גם הדרך לאושגולי בניסה מחר. יוצאים לטיול רגלי אל השלוחה שבין מזלג הנהרות המתלכדים לנהר אחד הזורם דרך מסטיה. תחילה חוצים את הגשר מעל הנהר השוצף, עוברים את הבתים שבשולי העיירה אל קרי הדשא הבוהקים על רקע רכס האושבה שמדרונותיו עדיין מכוסים שמן. מגיעים לנהר השני. ומתחפר תחתנו, ולאחר מנוחה קצרה, חוזרים לעיירה לארוחת צהריים מוקדמת. בצהריים עולים על הרכבים ומתחילים לטפס אל הר מסטיה. אל ההר מטפסים דרך הרחובות הצרים והמפותלים. בדרך קופצים לביקור במגדל משפחתי של רודה מריגיאני. את המגדל עצרה אוקראינית צעירה והפכה אותו למוזיאון המתאר את חיי תושבי מסטיה על טפם ובקרם בחורף הקר. הבית הצמוד. בסדר, אנחנו הבית הצמוד. כאן יש שיטת בנייה שאיננה בשום מקום אחר בעולם.
שלבית עצמו ישנו מגדל. אל המגדל עולים באמצעות סולם עץ חיצוני רופף למדי. עולים עד לקומה הראשונה, ומשם בעזרת מדרגות פנימיות וסולמות מגיעים למרומי המגדל, לחדר התצפית, שמארבע מפתחיו אפשר לצפות ולשלוט על כל הסביבה. טיפוס על גג המגדל להרוס מאפשר לנו גם מבט פנורמי. לוקחים אוויר, יורדים ופונים לאזור המגורים שבבסיס המגדל. הפרות פה. עכשיו, מאיפה הם יכנסו פנימה? בשביל להבין את סיפור המגדל לפני כן, כל הכניסה פנימה זה חלק ממגדל שהפכו אותו אחרי זה לרפת. הכניסה שמה. הם היו נכנסים אל הבית הזה, הבתים פה צמודי מגדל. המגדל הוא חלק אינטגרלי מהבית. ואז היו נכנסים אל המגדל. לא? Bitsy bitu kisad megam chiyan.